אפשר סכינים? זהרי, גברת! זהרי! תוציא אקדח או משהו עליה, מה זה גנוב? שתי סכינים ביד. גברת! זהרו בנות, זהרו! זהרו! תורדת, למה נשבר לך את הראש? גברת! מה זה, מחבלת על גדול, אחי? תן לה כדור, אחי, ברגל, נשבר פינה. תן לה כדור ברגל. תן לה כדור ברגל. היא תפתור מישהו. תביא את זה. לא יודע, בוא נצא לסכין, אחי. טוב עשית. הצוהר, רדפתי אחריה. תן לה כדור בתוך הרצפה, וזהו. אין בעיה, גברת עם ישראל חי, תורידי את הסכינים.